מה זה השיר הזה? מה זה השיר הזה? אני יודע שאתה מצלם אותי בווידאו עכשיו, כן יש לך. ממש לא. גיחי. קוסטיה. חמוד אתה. שמעתי את תל אביב? תעשו לי את זה כשאומרת בפייסבוק. איפה ליאת? קוסטיה. מצחיק אותך לצלם אותי. אתה פוטוגני. במיוחד כשאתה ישן. מה, קשה לשתות כל כך הרבה אלכוהול? לא שתיתי הרבה בכלל. ברור. רק בקבוק אחד של וודקה. שתיתי ממש מעט. ממש לא מעט. וודקה וויסקי. נכון, בקבוק ויסקי גמרת. לא. 2? כמה זה? שתיתי מעט. אני סתם עייף אחרי אוכל. זה קוסטיה, וגם אני צלם. נו קוסטיה, מה אתה אומר? מסכנים, מה הייתם עושים כדי... מה אתה אומר? קונסטנטיניטין. קונסטנטין. что ты делаешь? יש לנו פה אוטוטו דוקטור, יוסף פאנוס, איווה. משתכר בכל הזדמנות חופשית. סליחה? לא הסתכלתי. שתיתי מעט מאוד. זה פני הרוקחות של מדינת ישראל. אם היית יודע, תשמע.